מעצבן. אף אחד לא רוצה להיות חבר שלנו. זאת בקתת הדייגים. קוראים לה גם הבקתה המוזרה. או, אני אוהב את השם הזה. או שאתם אמיצים מאוד, או שאתם טיפשים מאוד שמסתכנים בשטח האפל הזה. טיפשים! אנחנו טיפשים מאוד! גם אנחנו! אנחנו רוקסי! הנה שלום לשותף שלי לבקתה, ג'ימי! כיף? כן, בטח! אל תדאגו, יש לזה טעם של סירופ מייפל. תודה. שלום, קוראים לי פרדטורי. אלה הקוראים שלי, תביתי אותם הבוקר. עבודה יפה, את עושה גם מסיבות? טוב, אז מי מכם הוא מלגעי הבקתה? היי, קיד! קיד, קראפו! תראו מה זה, זמן לחזור לקבר, לחדר! איך קיבלתם את התגים האלה? אחרי שעשינו... פעילות מחנה לילה! אנחנו רוצים תגי לילה! יש לכם מזל, אנחנו נעזור לכם. מחנה האלמוגים, סדרה חדשה.